מאוד מעניין על פרק שעבדת עליו, והקלטת נגנבה, אז תספרי את זה, איזו סדרה, איזו תוכנית. אוקיי. לכן לא שודר הפרק מעולם, אז תספרי לנו. טוב, אז ככה. אחרי ה... כמו שסיפרתי, עבדתי לרוב בכל השנים הראשונות באולפני חוץ. ויום אחד סיימנו את המיקס, ואז אני הצעתי, אמרתי, אוי, מחר אני בחינוכית, אל תשלחו את זה, תנו לי, אני אביא את הקלטת. זו קלטת גדולה, בטא, לשידור. ואז בדרך עצרתי בדרום תל אביב, נכנסתי לאיזה חנות, בין 5 ל-7 דקות. וכשיצאתי, ראיתי שפרצו את המכונית ולקחו לי את התיק ובפנים הקלטת. וזה היה המקור, ולא היה משהו אחר. זה היה המקור, לא היה לי יותר. לא יכולתי לשחזר יותר בשום דבר, כי אומנם הקולות היו באולפן, אבל הסרט עצמו המקורי, זה מה שזה היה. באיזו סדרה? אני לא זוכרת. זה כל כך היה לי טראומטי שאני פשוט... זה נמחק לי, אני לא זוכרת, אבל שני פרקים לא שודרו של אחת הסדרות. ואמרתי שחיפשת את זה בזבל, אמרת אולי כן, הנגבים זרקו את התיק, את ההקלטת. אני, מה זה? אני הייתי בטוחה, אין להם מה לעשות. למי, מה יש לי בן אדם לעשות עם קלטת שלא מתאימה לבית, אלא רק לשידור? אמרתי, הם בטח זרקו את זה. עברתי את כל הרחוב, זה היה רחוב אילת, אני זוכרת, כל הפחים, במשך שעות חיפשתי, אולי זרקו, אבל לא. אולי זרקו, אבל אני לא מצאתי. יותר לא לקחתי. זהו, למדתי לקח שישלחו, וזהו. לא לקחתי על עצמי. אנשים פה מנסים לנחש איזו תוכנית. פשוט תחפשו תוכנית שלא שודרו שני פרקים, וניסו לחבר. זה לא פינוקיו, פינוקיו זה לא קשור למומינים גם כן.